שלום לכולם, חג שמח. אנחנו בשעה טובה נמצאים בעיצומו של שבת חול המועד. שבת חול המועד יש בעצמה איזשהו דבר מעניין, שמצד אחד שבת, שבת של הקדושה שהקביעה וקיימה, שבת שלא תלויה בבני האדם. הקדוש ברוך הוא זה שקבע ששבת והנפה, שהקדוש ברוך הוא זה שמקדש את השבת, וביחד עם זה, ביחד עם חייבת חול המועד, חול המועד, הזמן שהוא בעצם החגים, החגים שאותם עם ישראל מקדש, לכן המקדש השבת בישראל, בשבת רגילה אנחנו מברכים מקדש השבת, בחג אנחנו מברכים מקדש ישראל והזמנים, כי ישראל הם אלה שמקדשים את הזמנים. שבת חול המועד, יש ממש את המפגש הזה. לכבוד שבת חול המועד פסח, חשבתי שדבר קצת בעניין שיר השירים. בני אשכנז נהגו לקרוא את מגילת שיר השירים דווקא בפסח, לא מפתיע שבחודש האביב, חג הפסח, קוראים את הליצנים נתנים לרוב הארץ, את הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו. מגילה שכל כולה כמעט עוסקת בטבע, במפגש, ברעננות האביבית הזו, זה לא מפתיע בכלל שאנחנו קוראים אותה דווקא בפסח. עכשיו, לגבי מגילת שיר השירים, מוסכם כמעט לכולי על מה ששיר השירים הוא סמל, הוא מטאפורה לקשר שהוא לא בדיוק קשר אהבה רגיל בבני אדם, אלא קשר למשהו אחר, למה בדיוק? אבל יש מחלוקת בין הפרשנים, יש שאמרו שהכוונה לעם ישראל ולקדוש ברוך הוא. הרמב"ם כותב בהלכות תשובה ששיר השירים הוא משל לאוהב השם ספציפי והקדוש ברוך הוא. המקובלים הלכו לכיוון שיש פה בין השכינה ובין הספירות. ובכל מקרה, הדבר אחד שאני רוצה לראות בשיר השירים הוא שיש איזשהו פער מובנה בין הדוד לבין הראיה, הדמויות שרודפות זה אחר זו לאורך המגילה, יש איזשהו פער מובנה. מה אנחנו יודעים על אותה הראיה? הראיה היא מסתבר שהיא נערה, כנראה יתומה, מכיוון שמתואר שהיא מתארת את בני אמי נחרו, והיא מתארת את אמא שלה, בסוף המגילה גם אחים שלה יתארו שהם אלה ששולטים בגורלה, משמע שאין לה אבא. ומה אנחנו רואים עליה? אנחנו רואים פסוק ו' בפרק א', פתחים בפסוק ה', שחורה אני ונאהבה בנות ירושלים, היא שחורה, למה היא שחורה? אל תראו לי שאני שכחות ששזפתני השמש. כלומר, העובדה שהיא שחורה היא בגלל שהשמש שזפה אותה, למה? כי בני אמי נחרו והסתמו לי נטרת הקרמים, כרמי שלי לא נותרתי. כלומר, היתומה הזאת צריכה לשמור על הכרמים, היא עובדת בשדה. כנראה, אם הבת צריכה לעבוד, זה איזשהו סימן לעניות. יש לנו פה נערה ענייה שנותרת את הכרמים. מי הוא הדוד? הדוד לעומת זאת, כבר בהתחלה רואים את הדימויים שלו לסוסתי ברכבי פרעה דמיתי חייתי. היא מדברת על כרמים בעין גדי, הוא מדבר על סוסים ופרעה. אחר כך נאמרו לחייך בתורים, צברך בחרוזים, תורי זהב נעשה לך, נקודות כסף. מדובר פה על כל מיני עולם דימויים של הדוד, הוא עולם דימויים מלכותי. לכן בהמשך בפרק ג' גם נראה על מיטתו של שלמה, 60 גורים סביב לה. אנחנו רואים פה איזשהו פער מובנה בין הרעיה לבין הדוד. והרב שרלו עומד יפה בספרו על מגילת שיר השירים, שזה בעצם הפער המובנה שמדבר על האדם והקדוש ברוך הוא. האדם שמשול לאותה הרעיה שרוצה לגשת לקדוש ברוך הוא, יש איזשהו פער מובנה. זה סיפור אהבה כמעט בלתי אפשרי. אבל המסר של שיר השירים, המסר של חג הפסח, ועובדה שהקדוש ברוך הוא מקדש אותנו, ונותן לנו את החירות לקחת את הקדושה של הזמנים ולקבוע אותה, המסר הוא שלמרות הכל האהבה הזו אפשרית. למרות שלכאורה יש פער שאי אפשר לגשר עליו, למרות הכל אהבה גדולה יש פה. למרות הכל בסוף הם נפגשים, למרות הכל בסוף הם מתחתנים, למרות הכל בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים, ואנחנו כורתים איתו ברית במתן תורה, למרות הפער הגדול עליו עמדנו. שבת שלום וחג שמח.